ברוכים הבאים לפרק של מגה וולס, אני אייל ועוד כמה נובים נגד כל התימורת ואחד מהקרין. יש לנו כל כך הרבה אוכל, אני השגתי דיימונד בוטס והנה עוד אחד מהטים שלנו. אני לא השתמשתי באלפור של אייל. אני כי הייתי חייב. אוקיי. אז אם זה חשוב להול וכאלה. יש כאן קוקיז, רק 6. טוב, ניקח את TNT כדי שיהיה לי. יש לי עליי. יופי. אוקיי, היה להשיג דיימונד סורד, אני דיימונד בוטס. יש לך כסף להביא לי? אני יכול לקחת מהצ'סט? לקחתי את שלי. אז קח. מה? תביא. עושים לך שוט. רגע, לשמור את הווד עליי. אתה רואה אותם? כן. טוב, אני קורא להם. תראה, אני דוחף אותו. טוב, אני... תחזור. אוקיי, קראתי להם. אין לנו חור. אז תרד. אני אגיד לך מתי לקפוץ אליי. Don't jump. איפה אתה? אני לא על שיפט. אני קצת קדימה, שמאלה. קצת קדימה. פה? הנה, שמאלה. לא, זה לא שלי. I'm coming. צא למעלה. וואי, הייתי חייב לשתות. אני שומע את העיל שלי. אני חייב אותו. סבבה. בוא קח. תודה. טוב, אנחנו נציין את המשחק. אוקיי. אם אתה חושב ככה, אני מאמין לך. יש לי הרבה אוכל. בונה חור שאם נוכל לקפוץ אליו. טוב, אני בונה. אני הולך אליהם. לראות אותם. עוד לא. היה לו קשת? כן, היה לו, לאנדרמן היה לו. לאנדרמן לא שנלחמתי. אז תביא לי אותה. לא קיבלתי אותה. אז איפה היא? לא יודע. מה לא יודע, תרקת אותו פה. הנה. אני רוצה קשת. לקחתי אותה על הניסיון הראשון שלי. תמיד מנגר. אני רואה יש לנו מלא אוכל. מה זה, הם בסקייבייס? זה בוא נעמוד פה שלא נקבל אנגר בינתיים. לא. אני רואה אצלם ארקניסט. תמלא לך את ה-XP. יש לי כבר 3 פגיעות. זה רילוד. הוא לא יבוא אלינו. איזה נו... דפקו בי שוט. תראה, מישהו בא. היה לו נלחם אלינו. היה לו נלחם אלינו. בוא. הנה הוא פה. תרד אליי. הנה הוא פה, אייל. בוא נלך לראות אותו. בבא. תן לי אותו. לא, כייסתי לך. לא כייסת. אוקיי, יאללה, אנחנו מנצחים. הרבצתי לו עם לחם כדי למעלות לי את הזה. תחזור. תחזור. אין להם פול... מישהו בא. למה? כדי שלא יעלו עלינו בקלות. הם באים. כולם. הדריטלר בא. פה לחור. איפה הוא? כאן, תעקוב אחרי זריז. איפה? איי.
נפלתי. רד. כאן. אתה בלוקיט. אני יורד. נפל. אין לי חיים. הנה, אתה מביא לי היל. תחסום. איך? עם עצים, תחסום שם. לפידים. יש לי קרפטים. טוב, אנחנו לא נמות מאוכל, יש לנו מלא. שמתי אור. אני בודק אם פה אוקיי, הגרין טוב, הם מתרחקים איתנו. תעלה. לא, עוד לא. כי כדאי, תאמין לי. שנמלא לעצמנו אנגיה. לא. אוקיי. שנמלא לעצמנו היל. אוקיי. יש לך את המוסר להביא לי או משהו? כדי שאני אשרוד יותר טוב. רואה את המון בוט שלי שבורות, נשאר להם רק עוד 267 מכות. אוקיי. רגע, יש כאן איזה רד אחד. טוב, אני בונה מדרגות. טוב, יאללה, אני פותח לנו פה, שנוכל לקפוץ. אחר כך אני חוסם אחרי את המדרגות האלה. לא נשתמש עכשיו בזה, לא נבזבז את ה... אוקיי, מי שלא יודע זה בכלל פושן. זוז. רגע, אני חייב לאכול. שיפט כל הזמן. הנה החבר שלנו. לפה מהר. פה. תבוא לפה אם אתם עומדים אם אתם עומד למות. יש לי פול HP. גם לי עוד רגע. יש איתנו עוד מישהו, אני לא יודע איפה הוא. מישהו בא. זה הפעם דרדלורד. דפק בישות המניאק. אתה רוצה עוד יאללה, אז שאני כבר נגמר לי האוכל. מה? איך? כאילו, יש לי עוד הרבה יחסית, אבל... הם למעלה פה, אתה רואה? בוא. מי זה למעלה? האנשים הרעים בסקייבייס למעלה. שיפט. שיפט. אל תעלה לא על שיפט. רגע, לא, אל תחצוב. אוי, אני לא מצליח לרוץ מהר. אוי, אני מת מנגר. טוב, אתה. עוד פה למטה. לא, תחזור. טוב, תשאר בסקייפ ירד לנו אנגר, תשאר פה. רק שלא ירד לנו אנגר. אני צריך לעשות להם שוט כדי לקבל היל. נעשה פה את זה. יורים ככה. יש! זה 3 יש, הגרין הרג מישהו. יש. אנחנו יכולים לפרק אותם. בוא נראה ששבו. אוקיי, רטים. נשארו רק 2. יאללה, רד למטה. והגרין הוא טוב? הגרין הוא גם, הוא VIP. סבבה. הוא יכול להיות הוא מקס. עד למטה. הנה הוא מת. יופי. זה רק אני וטל. ועוד מישהו. יאללה, בוא נלך לפרק אותם. בוא נלך לפרק אותם. זה רק הניסט. לך אליהם. קילים. תוציא חיל כך. טוב. GG. רגע, עם TNT. עזוב, לך אליו. עושה את זה כזה יפה. יאללה, תתחיל להרביץ עם לחם. לא, TNT. נו. לא, טוב, תהרוג אותו. שוטים. עזוב, אל תהרוג אותו בצורה מאפנה. למה? איזה חנונו. עזוב אותו, לא לפגוע בו.
עזוב, לא לפגוע בו.